רבים מאיתנו שמעו על המחר הביטקוין, וכולנו גם יודעים ששטח פרסומי עולה המון כסף ועולה עוד יותר כשזה מופץ לאלפי אנשים. אנחנו תמיד חושבים איפה להרוויח, והנה ההזדמנות. אפליקציה חדשה שמשתמשת בשטח מסך הסלולרי לצורך פרסום. ובזה המפרסם מרוויח, אנחנו וכמובן אתם. מה זה אומר ואיך אתם מרוויחים מזה? מורידים אפליקציה חינמית. האפליקציה תקפיץ לכם 5 טיפות פרסומת במהלך היום בתחומי עניין לבחירתכם. ואתם תרוויחו כסף וירטואלי, ביטקוין, על כל בנר שתראו. אז לפני שמתחילים, אנחנו אוספים את הגרעין הראשון שלנו, אלה שירוויחו יותר בהרבה יותר. אנשים שרק דרכם, הלקוחות יוכלו להצטרף והם ירוויחו עמלה נוספת על כל לקוח שצרפו. הצטרפו למהפכה, התחילו להרוויח כסף עוד היום מתמיכתכם הנדיבה, וכבר עוד כמה חודשים תוכלו ליהנות מהרווחים היפים שאנחנו נייצר לכם. לחצו על הלינק כבר עכשיו, תרמו לפרויקט שלנו, ויחד נרוויח בגדול.